לעזור לי, מה זה כבוד? למה כבוד כל כך חשוב לבני אדם? כמו שאנחנו רואים אצל שאול, מפילת שאול, שהתחיל לשנא את דוד, כי אנשים אחרי הניצחון נגד גוליית, שאול היכה, שאול בעלפיו ודוד בעבותיו. נתנו לדוד את העבות, הוא שהוא מלך, נתנו לו רק את הכבוד של אלפים. זאת אומרת, הרוחה מבריאה שהטבה הכי גדולה לאדם, אף פעם בשלחורן הנחש הארסי, יש שתי שני ערך. אני תמיד מסתכל על העניין הזה של הנחש הארסי, את הנחש הארסי. נחש ארסי, שמה לנו תמיד את הנחש הקלוני, ובמיוחד, שנחש הארסי, הכי נפלת בעולם זה הצפה, צפה בגימה של המלאק. שמל תמיד את הרוע הגשמי, שמל תמיד את ההשפעה שלו על העניין הרוחני. הנחש, הקלמוני, במה פלא את האדם? עצם כאלוהים. הכל הוא אומר להם, בעולם. איך? מן העץ אכל לברא עולמות. כאילו כבר יכול וכל זה יכול להשתמש. זאת החוכמה. שכל אחד יכול לפעול אותה לעצמו. כל אחד יכול להגיע למעין אלוקים. אדם רוצה להחליף את אלוקים. יש אחמד עשה ספר בארצות הברית. שם אין אלוקים חלילה. למה? זה היה החזון שלנו, שדבר כזה דומה היה קוראים בגלל בבל. מה היה הנושא של בבל? עשו לעשות מגדל, שהוא יהיה עושה, יהיה מתחרה כביכול של הקדוש ברוך הוא, הכבוד של בן אדם. הנחש הארסי מסמן לנו את שני הכישלונות של האנושות שהתחיל את הדבר הראשון. אסור לזה לשכוח. האדם הראשון בחז"ל, יש בגמרא שתי דעות, נעשה משלימות אחד את השני. זאת אומרת, עובר בעיקר היה. באותו רגע שאמר בית המקלוקים מאדם רוצה להיות ככה, זה אפיקורס. הוא חושב שכביכול, אדם יכול במצב להתחרות עם העולם. זה טייבה של גאווה, יש טייבה של ענה, זה הבעיה הגדולה של ימינה. זה שהזכרתי בקטע הקודם של השם. מה קורה היום? לא האמנתי בחיי מה ששמעתי בי בתור צעיר. בתור צעיר שמעתי את ההתנגדות להקמת המדינה, שהיו שגרירי ישראל. מה הם אמרו? הם כל שאיפותם של הציונות החילונית להתיר עריות בפרהסיה. שמצעדי תועבה יכול להיות גאווה בעולם, זה חדש. על זה נאמר גם כן, צריכים לזכור טוב מה שקרה, חלילה מתרחש. זה לא מה זה עשה אלוקים. למה? באותו רגע שהורסים את כל גדולי הצניעות, כמו שכתוב, כי השם אלוקיך מתעלר בקרבך, אצילך מלתת אליך ואליך. היה מחנך הקדוש ולא יראה בך יבוא אדמה. ברית מילה זה סמל של הצניעות. במילת הבא. עם ישראל נמצא במילה הזאת. ובכל זאת, אדם לא יוצא את זה ברחוב. לפני שבועיים או שלוש, פתאום צעיר לעשות את זה ברבים. הוא התאבד אחרי זה. הנפש היהודית לא יכולה ללמוד. דברים כאלה. עוד רוצים היום להתיר, לא האמנתי שזה יכול להיות. אכן, לא נותן לרבים. זה קורה כל הזמן. וכנגד זה ברבת יעקב, נשים עושות נפש, שזה שבא ללמוד תורה. עבודות קשה, גם בבית. וגם לפרנס את המשפחה, העיקר,
כי זה תדעי התורה. כמות מילה מסמלת קדושת עם ישראל, ושם איזה דווקא הפוך היה משק, רחמנא ליצלן, היום מערטלים את כל המציאות שהייתה מקובלת בכל העולם הגוי גם כן. זה לא זה. בית יעקב מול המגדוריות שבצבאות ובשים בכל מקום, להרוס את עם ישראל. אמר לצלן, זה הסיבה לכך, למה הם עושים את זה רחמנא ליצלן? כתוב יחזקאל פרק כ', כשאם חלילה נגיע למסקנה, רוצים להקים כל העולם. כל הגויים בית ישראל, אם לא בכם מה שפוך חיים לא אוכל לכם. ישראל יושב ככה, אז הוא רק מה יקרה, איראן. ממש ככה. מפורשות. לא נשכח. יתירה, אבל זה מה היה, חזר לנו ככה, שאם היית מלכיות מתגרות זו בזו, צפה לרגלו של משיח. אין לך התגרות יותר גדולה מזה שישראל ואיראן מתגרות זו בזו, איראן מאיים את השמית החמאס, ואנחנו מאמינים גם כן. לעשות פעולות ולפעול עושים גם, רק מה הם גם עושים. אין לך דבר שזה לא מסתכל. בינינו, אסור לנו לזכור שחזר את ההיסטוריה האחרונה. אם ישראל לא עשו תשובה כזה ורואים את המלך קשה כאמן, קשה לגזור לגזור קשות כאמן, אז נעשה תשובה. וכמה עם איראן יכול להיות כל רגע. אולי בזמן שהרבנו כבר יש משהו, לא יום היה בלילה, אתמול בירביל, בירק. עלה למה היה בדיוק, אבל זה המשך של המתגרות. לא, בואו נראה. אתה לעזור לעניין של הכבוד. כמו... משה רבינו, איפה אני לא יודעים פה? פשוט השבוע, פשוט השבוע כתוב כך. והאיש משה ענב מכל אדם מהאדמה. משה קורא בתורה. והאיש משה ענב מכל אדם משה בני אדמה. איך הוא נשאר ענב? כתוב על השבוע אחרי ענב, איך הוא נשאר ענב. רבותיי, לא רק זה יש. החגים תמיד לצטט דברי גמרא בשר הסוטה. אמר יוסף, אבל יוסף היה ענב. כבר שם עשרה חדמם שיש דעות. מתי פסקה מעלה מיוחדת שהייתה אותו דור בדרגמה? מי שמת רבי, פתלן הבא. מישהו שם מזדעק. אל תגיד פתלן הבא. אל תגיד שאין ערבים, אל תגיד, זה לא יכול להיות. למה? הרי כאן לא, אני ענב. איך יכול להיות שאדם ידרוש? את המעמד שלו שימשיך להכיר בו כנע? כן, זה הריצות שאנחנו נותנים. מספרים לאנשים מה ההבדל. הכבוד יכול להביא את האדם למדרגה של מחויב אני. משה רבינו קורא בתורה. האיש משה ענב מכל אדם, אוי ואי. ככה זה המדרגה שלי? איפה אני? כמה אני עושה? כל הזמן מסתכל מה זה מחייב אותו. זה נקרא כבוד אמיתי, שאדם מסתכל במעלותיו ויסחה אותו. כמו שאומר הרבן יונה בשערי עבודה. יש ספר שנקרא שערי עבודה של הרבן יונה, שמצאו אותו בקפיזות לאחרונה. שם הוא אומר, אם אדם לא יבין כמה הוא חשוב, שבאת לקראת אלוקים, הוא בן של גדול עולם, הוא נקרא בנות ממנו מקום, כל הדברים האלה, אז הוא לא יוכל למנוע מלחשוב. אם אדם לא מכיר את מעלותיו, אדם כזה לא יכול שלא לקשר. מידת הכבוד שמר את האדם את המקום. אשר פעם שונים את הים הגיר היה יפה. זה כמוד, מיוחד על החודבה, בכל שבת.
בהלכות שבת כתוב, קוראים לאור הנר, שם היתה, אם אדם קורא לאור הנר, לפעמים אין מספיק אור, הוא עלול לטות את השמן הצידה, שיהיה יותר שמן. אז היא קשת ויבואו איסור מעביר בשבת. אז אמרה, אם אדם חשוב, מותר. לא נהג לטפל בשמנים, בפני כבודו, במעמדו. שבתאימה הזאת אומר, רבי יוסי קרא ביתה, היה אדם גדול, תנא, שאמר מעמדו בוודאי. למה? מתגמר שאני הראשון רבי יוסי, שדברי תורה מסמס בקרדיות. בעניין שתורה לא אכפת לו, לא לזמן דרגתו. של אברהים, איך זה יכול להיות? מי שלא מזירה שומעים של תן, אמר בן הרעיון, זה לא עזור לו, נכשל. מה כן היה עזור לו? אם יש לנו סיבות שלו. ומכאן מה עוצמתו של שמירת הכבוד לעצמי, של האדם. זאת ככה, למה? האדם צריך להכיר את מולדתיו. כבוד של הנשמה זה הכרת מולדתיו. אני ציר אלוקים. חביב אדם שנברא בצלם. אם אדם יודע שצלם אלוקים, עם ישראל עוד יותר. חביב מישראל שנקראים בנים למקום. עוד יותר. אז כל הדברים הללו מלמדים אותנו דבר חשוב ביותר. להבין, לדעת אדם את מולדתיו וזה... בקיצור, מה ההבדל בין כבוד הרסני לכבוד אמיתי? כבוד הרסני אומר, מגיע לי, אני כזה וכזה וכזה מגיע לי. כבוד אמיתי אומר, אוי, אני כזה וכזה, כמה זה מחייב אותי. וכזה וכזה, אתה נקרא כלים, אני חכם, אני צדיק אלפים. לכן אני עושה צעק, אל תגיד בטלן, למה אכפת לו? שאם יגידו לי שבתנא ואם חזון יגידו לי שבתנא ואם חזון יגידו לי שבתנא ואם ימים וכך ולא ישתמש יותר במדינת תנא ואם שלו. לכן פחד מזה וצעק להם לא, לא אבותיי, אני עוד נמצא, אני ענב. וזה לא יפה לו שיהיה ענב. יש לנו מה יקען, לא, אני נמצא, אני ענב. איך עוד יש אדם שזה כאן ענב והוא נשאר ענב? כמו שכאן בטוב פרשה קרה לנו. יש מה שענב מכל אדם ובכל זאת נשאר. חשוב מאוד, עכשיו קראנו שהשבוע הזה היה שחי השבוע. שם היום הוא כתוב, משה קיבל תורה מסיני. שם מפרשים, מה זה סיני מחלק תורה? הר סיני זה הר. מה יכול לחלק? משה קיבל תורה מסיני, למה נותקים ישירות מקודם ברוך? בא לומר, למה משה רבינו זכה להיות מקבל התורה? כאן שהר סיני מסמל את הפשטות, את הענווה. לא כמו הכרמל, לא כמו התבור, כי כרמל בא בערים שהם רוצו שתורת אתם. לא, אתם פסולים. אבל התורה לא ניתנה בבקעה. התורה ניתנה בהר, אף על פי שהער צריך לסמל את הענווה, כן. הר סיני זה הר, ומי שהיה, אם זה נכון, מה שהגויים חושבים ששם את הקדינה בסיני, זה הר סיני, אז זה הר ענק יחסית, יותר מגובה קילומטר. אבל בכן, זה נקרא ענב, להפך, זה סוסן את זה, או העבודות שרים, שואל, אם אתה מחפש על הבא, תן את זה בבקעה. את זה בהר. לא, עד רבה. אם אין הר זה לא ענבה. כמו שמרחובות צלבות בשער הקנייה, הענבה הזו חייבת להיות דווקא אחרי שאדם מכיר את זה. מה זה? זה קצור וקצור. אנחנו רוצים ללמוד בפרשת השבוע. דבר ראשון למדנו כאן, במקום של העלייה, יכול להיות הענפה הכי גדולה. כמו שאפשר גדולה, יכול להיות. איך אמר הרבי, אדם מסתכל ואומר, איך אני אחטא? אני בן של הקדוש ברוך הוא. המחסום הכי גדול מרחיב, אותו מקום שמביא את האדם, מפיל את האדם באחד הקדוש, כמו שהרב חמונה, הרב חמונה את המרגלים,
המנה את שאול, אחר המנה את ירבעם. כל אלה נכשלו רק בגלל קדת הכבוד שפעלו מהזוהר הקדוש. למה המרגלים נכשלו? הם פחדו, כמו שמשה רבינו, לא מתאים להיות מנהיג בארץ ישראל, צריך להיות אותו בישוע. גם הם מנהיגי המדבר. דור המדבר זה דור אחר. ודור המדבר, הם המנהיגים, הם מתאימים לדור. מה יקרה שגדול ישראל? ישתנה המעמד של גדול ישראל. זה עולם אחר, יחליף אותנו. שם נגיד גם כן. זה לא עצמם. אז לא נכון, אותו מקום של עלייה, אותו מקום של עלייה, אותו מקום של עלייה. אסיר לכם, הוא זר זה חזר תקריב לך. בגלל התשובה של דברים, חזר שקרה את זה להגע. הוא היה בשיא השפל של הגויים, לא בעל החברת, היה מראשי הגויים. הנה דווקא הוא, לאחר לעשות תשובה ש... מעטים לא רק בדורינו, אני חושב שהרבה דורות כזה מעמד שזה. אותו מקום של הנפילה, אותו מקום יש תחני עצמי. זהו, דווקא הוא, שהוא כבר קיצוני לצד השני, כשהוא עשה תשובה, והגיע להיות הגבול ביותר שעשה. מה שחזר לנו, אין מקום שבאלה תשובה עומדים, אין צדקים גדולים וחולמות, זה בין זה וזה עלינו. הפח שהוא עשה, הגדלות שהגיעה אליה, השלמות שהשיג, אפשר להגיד, הרג בצורה כזאת. מקום עלייה שם, לכן חזרנו לנו, איפה אני לא ממשיך. איפה אני לא, דוד אמר לרחבעם, אמר חזרנו. שני בנותיך, אני מביא את הפסוק, איפה מצא אותו? בסדום. בתקופת המשיח, אנחנו נמצאים היום, בשלב האחרון, לפני, הזילו את הכדור, ממש ממש. הנה היא שמה. העולם הזה הפך להיות בסדום האחרון. חצי סדום, הפכו להיות גאווה. אותם חצי סדום, אפילו אחד מישראלי הנגועים. מה שימים לך, סמל לדעות מה קורה כשאתה מרחיק דרך, כשאתה נשאר בכלל ואחד לא נשארה תחת תקועת האדמיים שמיימיה כדי שתמיד יזכרו את זה. הנה היא, הפך להיות היום לגאווה מצדדים שרוצים לדעות ראש עיריית נתיבות, יצא לצדד, אמר לה, אתה יודע, נשאר בלי הגבול שלי. ככה נראים, התחלנו את זה, שר 12-1, הביא את המשים לרגעה שקשה למצוא מתאים ולנסות את התקוות. והשני, המתקורות, תרשו, מיד עם משרד מדינת סביבה 74 שנים, תרשו, אנחנו נכנסים את המקום הכי גדול. שימו לב, המקום היחידי בעולם בצפון קוריאה שיש שם נשים. חבל. אין דבר כזה בעולם. מי צריך לעשות את זה? אני לא יודע מבחינה צבאית. זה הרס מוחלט. אף אחד לא אכפת לך. כל זה... וזו... היום למדנו... שצריך למדנו. כוחו של כבוד. הכבוד יכול לדבר את האדם לעשות דברים הכי חשובים. מצד שני, הכבוד יכול לעשות בני אדם שלא עושה כלום. למה? יש המון אנשים שלא עושים כלום. למה בגלל כבוד הגאווה? הם פוחדים שמה שהם עושים זה לא מושלם. אז מה יקרה? זה לא ייתן להם כבוד אלא להפך. ייתן להם פגם באישי. בפרסום שלהם, בכבוד שלהם, בממות שלהם. יותר חשוב להם. שימו לב, יש אנשים שלא עושים כלום, וזה גם לגבי. למה? הם פוחדים שהם יעשו ולא יהיה משלם, זה יפגע בהם, בממותם. אנשים ש...
שמן הדברים בכבוד, שבצדה חשבו לתת קוקוק. זה השני להפך. אותר שפעת כבוד. כדי המון אנשים לעשות תלדות ונצרות, לא בגלל האמת, אלא בגלל התוצאה, תביא להם כבוד, יקרה להם. טוב. אז זה דוגמאות פשוטות להראות את הדבר ויקרו. וכנראה הסיבה שבשנה הקודש יש כמעט כל דבר את היפור שלו. עכשיו אוהב, אויב, ממש כמעט. להניח, תלך איך אתה קורא אותה. להניח זה לשים, להניח זה להניח עתידה. עוד פעם, באה בפועל כרגע, או באה, באה כרגע יוצאת. עכשיו שמש המפרשת ויצא, יוצא יעקב אילה, הנה רחל, מתוך באה עם עצמו. כל דבר, לזכור, אין דבר טוב מושלם, אין דבר רע מושלם. מהרע אפשר לעשות את זה במחיר חשבים, ובעצוב אפשר גם לגשת בזה במחיר חשבים. מה ש... זה סיבה לך, זה לא מה זה עושה אלוקים. עוד דיברנו אחר כך מהו... מה הכבוד האמיתי, מהו כבוד מזויף. כבוד מזויף זה שאומר אני כזה וכזה כזה, בגיל ישרדו אותי. העולם אף פעם לא תדרש שום דבר לעצמו. זה כתוב בתורה. אני כזה וכזה, כמה זה חייב אותי. עשה כל מאמץ להדזיק את מסתרה כתלה. זה שהיא לא רואה מתאות. טוב, עד כאן. זה הכוח של היום. ברוך השם, אני מקווה שאתם שמים לב קצת יותר את מה שהיה בשבוע שעבר. השם יעזור לנו הלאה, שאנחנו תמיד ניפגש. חלום ביחד תורה וקדושה ובמדות טובות המציאות, רבותיי עליי נשמע המציאות אני הקבוד בכל יניש אותי שאני נמצא במצב כמו שתבוא אותי שאני נמצא אבל אתה יוצא למשיך ואיך הוא אומר לנו תמיד אתם חיילים שלי אתם חייבים תמיד לבשת זה מה שעושים לכם אותה. שבת שלום.